כן, הרבה יכולים לראות במקומנו, אבל אין כמו שאנחנו רואים את הדברים בעיניים שלנו, וזה זמן מצוין, מה שנקרא, שאנחנו יכולים לצאת לדרך, ואין כמו בשווה שיחה לדבר על הדברים המיוחדים, ובמיוחד כשאנחנו מציינים יום הולדת או ציון של זמן אחרי כל כך הרבה זמן. אז אנחנו מדברים על אלבום של אריק איינשטיין שמציין 50 שנה. אלן דוד פטימר, כתב ועורך מוזיקה וידוען הכי מספר אחד שיש במדינה. מה שלומך? אגזמת, אבל אוהב לא, מוזיקה זה בסדר. אצלי מצוין, מה איתך? יופי, בסדר גמור. כמו שאמרתי, אני מורה בחופשה ואני התחלתי, אז בכלל מצב רוחי מעולה מצוין, ויש לי זמן לשמוע הרבה מוזיקה. שזה חשוב, את יודעת. מוזיקה זה האוויר של החיים. נכון, נכון, לא סתם. אז דיברנו על 50 שנה לפוזי, אלבום המופת של אריק איינשטיין. תראי, זה אחד האלבומים הבאמת באמת משפיעים ברוק הישראלי, כי הוא בא בזמן כל כך מהותי בסצנה המקומית. הרי תחילת שנות ה-60 המוזיקה הייתה, את יודעת, של ארץ ישראל כזאת היפה, של יפה ירקוני ושושנה דמרי, וגם אריק איינשטיין היה בגוורדיה הזאת, ויורם גאון וגשר הירקון. וב-69, כשאריק איינשטיין עומד על בימת פסטיבל הזמר, שזה היה אולי האירוע הכי ממלכתי באותן שנים, מדי ערב יום עצמאות, ושר את השיר פראג, שכתב והלחין בחור צעיר שהוא הכיר בשם שלום חנוך. והוא מצפה שהשיר הזה, כי הוא הביא באמת שיר רוק אמיתי, הוא מצפה שהשיר הזה יזכה להערכה. ובסוף השיר הזה מגיע למקום נמוך מאוד, בואי נגיד רחוק מהמקום הראשון. במקום הראשון מי שזכה זה רון גאון, חבר שלו, חבר שלו לגשר הירקון עם בלדה לא חובש. אבל זה הרגע, הנקודה שבה אריק איינשטיין החליט שהוא צריך לצאת נגד הזרם, ללכת נגד הזרם, ללכת נגד הרוח, וליצור משהו מקורי משל עצמו, דרך חדשה. וזה למעשה הוביל את העשייה של האלבום פוזי, שהוא אלבום מחתרתי, אלבום שמביא את מוזיקת השוליים, שעד אז הייתה בעיקר במועדונים של רמלה וקליפסו וכל המועדונים של להקות הרוק, כמו הצ'רצ'ילים, האריות וכו', לקדמת הבמה. אוקיי, יואב קוטנר בזמנו תיאר את האלבום כאלבום מהפכני. תראי, זה אלבום מהפכני, כן, כי הוא מביא גם את המוזיקה הקלאסית ג'אזית, שמישה סגל איבד חצי מהאלבום, וגם את המוזיקת הרוק הקסאכיסטית של אותה תקופה. השילוב הזה אף פעם לא היה בצורה כזאת מובהקת כמו באלבום הזה, ואיינשטיין עושה את זה טוב, ולצורך כך הוא גם מגייס את להקת הצ'רצ'ילים, שזאת להקת קצב שהביאה את הסאונד החדש והמרענן, כמו ליצור ביטלס בעברית. ולכן האלבום הזה גם כלל הרבה קלאסיקות, כשאת בוחת לא יפה, פראג, שנכלל בגרסה אחרת מגרסת הפסטיבל, כמה חם, יש הרבה לעיתים, חינועם לא יודעת, היו היה. כן, חלק גם משירי האלבום הוקלטו גם בגרסאות חדשות ואפילו בידי אומנים אחרים. נכון, האלבום הזה זכה להרבה הרבה קאברים, למשל היה לנו טוב, נהיה לנו רע, שזה קאבר לביטלס, אז זה הוקלט על ידי זקני צפת בין השאר, להקת רוקפור הקליטה גם את החינם לא יודעת וכמה חם, הרבה אומנים עשו קאברים לשירים מהאלבום הזה. כן, מעניין שכשאת בוחרת לא יפה שהזכרת וגם אנחנו נשמע את זה מיד אחריך, זכה להמון גרסאות בידי אומנים שונים. כן, תראי, שזה אחד שאנחנו ככה ממש מכירים אותו. מה? אני אומרת שכשאת בוחרת לא יפה, זכה לכל כך הרבה גרסאות, אני חושבת שהוא בין השירים הבולטים מאוד, שעשו לו גרסאות שונות. כן, וזה בכלל שיר שנוצר בכלל באנגלית, על ידי שמולי קראוס, היה אמור להיות באלבום השני של החלונות הגבוהים, והייתה לו גרסה באנגלית בשם Who Are We, מי אנחנו, ששר זמר בשם ג'וני ווקר, ובגלל שהגרסה הזאת נכשלה, אז איכשהו זה הגיע הגרסה לאריק איינשטיין, והוא החליט להעביר את זה ליונתן גפן, שכתב טקסט עברי, שהפך את זה לקלאסיקה ישראלית. בתכל'ס זה יכול להתפקשש לגמרי. כן, כן, ברור. כן.
אז עכשיו שאנחנו מציינים 50 שנה לאלבום, איך מתחילים בעצם להניע את השירים, להשמיע אותם, ערב מחווה? תראי, קשה להגיד שאפשר לחגוג את זה בצורה מסוימת, כי זה עוד אלבום מעוד כמה אלבומים שהם מופתים של אריק איינשטיין, כמו שבלול, כמו מזל גדי, שמלאו לו 50 שנה בשנה שעברה. כן. השירים האלה כל הזמן מושמעים ברדיו, מתנגנים, וכל פעם יש מופעי מחווה לאריק איינשטיין. זה לא משהו שצריך, את יודעת, לחגוג במיוחד בשבילו. זה חלק מהפסקול שלנו, כן? בדיוק. כן. כן. מה מביא אותך ללכת כל כך רחוק ולשמור, כמו שדיברנו אז על דיזנגוף 99, והפעם אלבום ישן, זה ככה משהו שהוא רחוק מאיתנו. תראי, אני, משהו... אני עוסק בתעוד זמר עברי ותעוד מוזיקה ישראלית כבר כמה שנים, כן. אז חלק מהעיסוק שלי זה לתעד כל מה שקיים ולחקור את כל התופעות, אז זה מוביל אותי לזה. כן, ואתה מרגיש בשנים האחרונות שיש איזשהו פיסוס עם המוזיקה של פעם, דברים שאולי קצת נשכחים, שהולכים לאיבוד עם הנוער. בעיקר אומנים, אומנים ותיקים בעיקר נשכחים. חלקם עדיין פעילים ולא זוכים להערכה, אבל מבחינת הכבוד ליצירות, הנה, תראי, אפילו עומר אדם חידש את לעולם בעקבות השמש של שרי מלפני 40 שנה. כן. פסטיבל הזמר 79, אז יש עדיין את ה... את יודעת, החזרה הזאת לשירים הישנים, לקלאסיקות, אבל כן. באופן טבעי יש דברים שנשכחים יותר, שנשכחים פחות, רק צריך לזכור את העבר ואת האמנים הוותיקים. אז אני חושבת שהאמנים החדשים שלנו עושים, זה גם שמעתי לא מזמן את שפיטה ששר את ה... אפילו את האלף בית שאנחנו מכירים, האלף פועל בית זה בית. כן, שלא משנה. גם הפרסומת היא עושה, אז כן מוציאים ומרעננים באמת את כל השירים ש... נכון. לא, את הלב שידעתי בכל אופן. שזה תמיד... את יודעת, כן. זאת מצווה, זו מחווה יפה, כי זה שומר על הגחלת של הזמר היהודי. טוב, אז קודם כל, תודה שאתה עוקב אחרי הדברים, וכיף לדבר איתך, ותודה שאנחנו נזכרים. תודה לך, באמת, אתה אמור בשלי. בדברים הטובים, ואנחנו נשמע את כשאת בוחת לא יפה, והזכרת גם את פראג, אז אנחנו נשמע את שני השירים. אני מודה לך מאוד על הדברים. תודה רבה לך. תודה. תודה. שבוע נהדר. ביי ביי. אמן, אמן. ביי.